בחירות 2019 מתקרבות ומפלגות כמעט ולא מציעות פתרונות לסכסוך. רוב המועמדים מתרכזים במי יפציץ את עזה חזק יותר, ובמקביל מפזרים סיסמאות עמומות על הסדר מדיני. בניסיון לנהל דיון אמיתי על פתרונות לסכסוך המדמם, דיברנו עם 5 דמויות פוליטיות, החל מצעיר עזתי מיוזמי צעדות השיבה, ועד לתנועת שלום עכשיו. כדי לא לפספס את הכתבות שלנו, הירשמו לערוץ היוטיוב ולחצו על הפעמון. כשאני מסתכל על מערכת הבחירות היום, מה שמגוחך בעיניי זה לשמוע את לפיד, את ליבני, את גבאי, גם את גנץ מדברים על הסדר מדיני. על איזה הסדר הם מדברים? כי הרי ברור שלא יהיה שום הסדר אמיתי בלי סיום הכיבוש, בלי סיום המצור, בלי הסיום של הדיכוי הלאומי של הפלסטינים, וזה לא מה שמדברים עליו. קודם כל יש לך את האמירה של מפקדים למען ביטחון ישראל, אנחנו הציפו את הרחובות, צריך להתגרש מהפלסטינים. אמירות כדוגמת הסכנה הדמוגרפית, אם אנחנו רוצים להמשיך להיות מדינה יהודית, אז צריך להיפרד מהפלסטינים, כי הם מהווים סכנה דמוגרפית, ואז יכול להיות שבעל כורחנו נצטרך לחיות במדינה דו-לאומית. הסכם מדיני עושים דרך מסע ומתן, זה לא דרך התפלות. הפתרון של הנהגת שלום עכשיו מתמקד בהפרדה. אנחנו כאן והם שם. אנחנו עם צבא והם בלי. אנחנו מדברים על הפרדה בכל השלבים. כשאנחנו מתייחסים לכל אוכלוסיית המתנחלים, שהם אגב 4% מאוכלוסיית מדינת ישראל, 75% מהם יישארו בבתים שלהם, לא יזוזו. אנחנו מדברים על משהו באזור של 30,000 בתי אב שיצטרכו לעבור. בעיניי האינטרס הישראלי הוא שמדינה פלסטינית תהיה בסופו של דבר מדינה משגשגת, ברת קיימה. וכן, בהחלט תהיה מדינה מפורזת. אני חושבת שגם אבו מאזן מבין שקודם כל, אם אנחנו מסתכלים על האביב הערבי ואנחנו מסתכלים על מה שקרה במדינות אחרות, אז צבא זה דבר שבעולם הזה לפחות יכול להתהפך עליך ולעשות הפיכה. לצבת אבו רס, מיוזמת ארץ לכולם שתי מדינות מולדת אחת, פינוי ההתנחלויות אינו יעד עיקרי. כל עוד תהיה ריבונות פלסטינית וזכות השיבה תתממש. אנחנו רואים במרחב הגיאוגרפי בין הים לירדן כמולדת לשני העמים. אני חושב שצריך לאפשר ליהודים לגור איפה שהם גרים או בכל מקום אחר במרחב של המדינה הפלסטינית. אם ירצו כאזרחים, אם ירצו כתושבים. מה שחשוב לי שתהיה להם את הזכות הזאת, כמו שאני תובע כחלק מפתרון סוגיית הפליטים, שתהיה הזכות גם כן לפלסטינים, אפילו מבחינתי תושבי המחנות הפליטים בלבנון, שיהיה להם זכות לגור בתל אביב או בחיפה או ביפו או באשקלון או בנהריה כתושבים במדינה הזאת, בתוך מדינת ישראל. אני מדבר על הקמת שתי מדינות עצמאיות, ריבוניות בגבולות 67. מדינת פלסטין לצד מדינת ישראל כביטוי לזכות הגדרה עצמית לשני העמים. אחמד אבו רטימה, מהמארגנים של צעדות השיבה בעזה, מציג שאיפות שונות. الانفصال صعب لان هناك حقائق على الواقع في الحدود يعني التاريخيه ما بين النهرين هناك ملايين الاسرائيليين هناك ملايين الفلسطينيين اين سيذهب كل هؤلاء نحن نريد في هذه البقعه الجغرافيه الصغيره في هذه الارض المقدسه نحن نريد ان يتعايش الجميع ان يتعايش المسلمون والمسيحيون واليهود ان يتعايش الجميع في دوله ديمقراطيه واحده على اسس انسانيه انا خلفت شمال تقوم مدينه احد تقوم كمدينه ابارتهايد كي واني لا ارصى لاجي على المقام هذا كي نحن בשלבים די מתקדמים של הדבר הזה, וכל הניסיונות הסיפוח שבנט מדבר עליהם, אם הם יתממשו זה יהיה אסון, זה לא יהיה מדינה אחת, זה תהיה מדינת אפרטהייד מאוד ברורה, שיש אנשים שיש להם זכויות יתר, ויש אנשים שאין להם זכויות בכלל, וחוק הלאום הוא היה שלב אחד בהגדרה של מה זה המדינה הזו, האחת צריכה להיות. נכון שהיום הפתרון של שתי מדינות נראה כל כך רחוק, ואני חושבת שהימין הצליח להחדיר בכולנו את הדבר הזה, שהפתרון הזה לא קיים. הסטטיסטיקות מדברות על כמעט 450,000 מתנחלים, ואנשים אומרים, איך אפשר להוציא אותם, איך אפשר ש... אני חושבת שאם מחליטים, אפשר לעשות כל דבר.
نحن الآن في القرن الحادي والعشرين، غير المقبول ولن يبقى في المستقبل هذا الواقع الشاذ، الواقع الذي يقوم على وجود جدران تحبس خلفها ملايين البشر وتحرمهم من أبسط الحقوق الإنسانية. نحن نريد لدولة إسرائيل أن تتحرر وأن تتحول إلى دولة ديمقراطية، دولة لكل مواطنيها، فلسطينيو الداخل وفلسطينيو الضفة وفلسطينيو غزة واللاجئون المهجرون. מדינה דמוקרטית אחת, שתי מדינות, קונפדרציה? בכל מקרה נשאלת השאלה, איך בונים שלום כשיש אי שוויון כל כך קיצוני בין שתי הקבוצות הלאומיות? אם אנחנו מדברים על הסדר שלום, אז זה גם ברור ששלום דורש שוויון. המערכת הקפיטליסטית היום היא מנציחה אי שוויון. כלומר, מהבחינה הזאת, גם אם בשלב מסוים אנחנו נראה מצב שבו לוקחים את הרשות הפלסטינית של היום בגדה ומשדרגים את הסטטוס שלה למדינה, זאת בהכרח תהיה מדינת בובה, מדינה שבעצם תלויה לחלוטין בקפיטליזם הישראלי, שמבחינה פוליטית, כלכלית, כמובן גם צבאית, נשלטת לחלוטין על ידיו, ולכן גם הסכסוך הלאומי לא ייפטר ולא יסתיים. בעצם המאבק למען הסיום של הדיכוי הלאומי של הפלסטינים ולמען סיום הסכסוך קשור באופן ישיר למאבק למען חברה סוציאליסטית. שאף אחד מהצדדים לא מוכן לוותר על מדינה משלו בשלב הזה. זה אומר שאנחנו כן מקדמים תוכנית של שתי מדינות, אבל שתי מדינות סוציאליסטיות. שתי מדינות שגם הולכות להיות בשיתוף פעולה אחד עם השנייה, במסגרת קונפדרטיבית, ובצורה הזאת להבטיח את רמת החיים של כולם ואת השוויון והחופש של כל אחד מהעמים. אז הרעיונות קיימים, רובם ללא בית פוליטי משמעותי שמקדם אותם, ולכן גם לא מוצבים לדיון בתקשורת המרכזית. חלפו 4 שנים מאז הבחירות האחרונות. 4 שנים שלא נוצלו מספיק כדי להביא את הרעיונות המדיניים הללו להבשלה פוליטית. דווקא עכשיו, כשהסתה הלאומנית מחריפה, כשהמשבר בעזה על סף פיצוץ, וכשהמילה שלום נקברה עמוק בבוידם, זה קריטי לבנות את האלטרנטיבה הפוליטית שתתחיל להביא את הפתרונות האלו לכדי מימוש.